אנחנו בעיקרון פרוסים כרגע, מתמקדים בנושא החקירתי. יש פה שיתוף פעולה ביחד עם שירות הביטחון הכללי על מנת אכן לאשש את זהות המחבל, את עצם הפעולה שהוא פעל לבד ואין לו שותפים נוספים. מבחינת המשטרה אנחנו ערוכים פה, אנחנו בדיוק על התפר בשני מחוזות, אז יש פה את שני המחוזות, גם מחוז מרכז וגם מחוז דרום, כל אחד בגזרתו נערך מבחינת פריסה, הגברנו את הכוננות ברמה הארצית מבחינת כל האמצעים והיכולות, מרמת מסוקים, תגבור כוחות במקומות תומי קהל, וכרגע אנחנו ממשיכים גם בפן המבצעי וגם במישור החקירתי על מנת לטפל.